כן, איפה שלא תשימו רגל, יש לכם מדרגה. כן. רואי? ממשיכים? בוא. הנה אני בא. נשבע לך אני בא. נשבע לך אני בא. מי משוגע? את משוגע. ואתה עשית איתי, אתה עשית איתי. ואתה עשית איתי. מה לעשות לך? משוגע. נו, איך הטעם? זוכר פה לרגעים מזוין. אם היית אומר לתחילת היום שבאמצע היום אני אהיה כקיר של מלח, לא הייתי מאמינה. לכולי מזיע. מה כבר רואי, אני משוגע? מי משוגע? נו. ליבור, מי משוגע? לא, וואו, איזה צחוקים. עכשיו אני יכול לאכול גלידה, בגל לבלי מלוח. איזה יופי, הפטריות, וואו. תומכי לו שעליתי כשמוציא אותה, אני אשוקה. ומה, לאן את ממהרת? לא, אני לא יודעת את זה ממהרת. זה בבוקר.